בעיה. לא, אנחנו לא שקופות, נשים מסות מהפכות. לא, אנחנו לא שקופות, נשים מסות מהפכות. בשביל שוויון צריך להיאבק. בשביל שוויון צריך להיאבק. לכבוד יום האישה שחל בשמינית במרץ ביום שלישי האחרון, והיה איזה לנבון טון כזה בעיתונות לדבר על זה שבשביל מה צריך את יום האישה, ואני חושבת שזה חשוב להזכיר בשביל מה היום הזה קיים. אנחנו בעצם צועדות כדי לציין את המאבקים של נשים לשוויון זכויות, וזה חשוב לזכור שרק בזכות אותם מאבקים הירואיים של נשים עובדות לאורך ההיסטוריה, אנחנו נולדנו לעולם שבו יש זכויות מסוימות שהן מובנות מאליהן בשבילנו. אנחנו כאן כדי לחגוג ולהזכיר שנשים נאבקו והשיגו את הזכות לבחור ולהיבחר. את הזכות של נשים לרכוש השכלה. את הזכות להחזיק חשבון בנק משלנו. את החוקים שאוסרים על פגיעה בגוף שלנו. ועוד הרבה מאוד דברים שלפני בערך 100 שנה לא היו אפשריים לנשים, ולצערנו עדיין הדברים האלה לא מובנים מאליהם בשביל הרבה מאוד נשים בעולם. את הזכויות האלה שהושגו באמצעות הרבה מאוד יזע ודמעות וגם דם של נשים, חברות מסחריות רוצות שנציין באמצעות מבצעי הנחות על מוצרי טיפוח. אבל אנחנו נמצאות כאן גם כדי להזכיר שדיכוי נשים עוד רחוק מלהיות נחלת ההיסטוריה. שנים של טירוף קפיטליסטי, של הפרטות, של התקפות על העבודה המאורגנת, יצרו סי היסטורי של פערים כלכליים בין עניים ועשירים. הפערים האלה מאיימים לקחת בחזרה חלק גדול מההישגים של המאבקים הפמיניסטיים. כאשר נשים נמצאות בסיכון גבוה יותר לעוני, חופש הבחירה שלנו מאוים על ידי תלות כלכלית. הסקר הלאומי על תופעת הזנות שפורסם לאחרונה מראה ש-62% מהעוסקות בזנות בישראל הן אמהות, לרוב אמהות יחידניות, שפנו לעבודות מין כדי לפרנס את הילדים שלהן. זאת רק אחת מהדוגמאות המחרידות שבהן עוני מאיים על החופש שלנו. נשים שתלויות כלכלית גם לא יכולות להתרחק מבן משפחה אלים או מבוס שמטריד מינית. כשאנחנו נאבקות להעלאות שכר של מורות, עובדות ניקיון, פסיכולוגיות, עובדות סוציאליות, מזכירות, מלצריות, אחיות, אנחנו נאבקות נגד המציאות שבה נשים עדיין מרוויחות 2/3 מהשכר של גבר על אותה עבודה. המאבק נגד העסקה קבלנית גם הוא מאבק פמיניסטי, כי נשים מהוות את רוב עובדות הקבלן נטולות הזכויות. כאשר אנחנו נאבקות ונאבקים נגד מדיניות ההפרטה והקיצוצים בשירותי הרווחה, החינוך, הסיעוד, אנחנו בעצם נאבקות לשחרר נשים מלבצע ללא תגמול את רוב העבודה הבלתי משולמת בבית ובמשפחה. אני רוצה לשלוח מכאן ברכות סולידריות לפסיכולוגיות והפסיכולוגים בשירות הציבורי שנאבקים למען הסכם שכר חדש, לעובדות ועובדי ניקיון באוניברסיטת תל אביב, ולכל מי שנאבקת בהשלכות של הקפיטליזם והניצול שהוא מייצר. במיוחד אני רוצה לשלוח סולידריות למורות והמורים בגדה המערבית ששובתים מזה 4 שבועות ומפגינים למען שכר הוגן ולמען דמוקרטיה. הן דורשות תקציבים לתוספות השכר שלהן ומצביעות על ההוצאה העצומה של מנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית לעומת ההוצאה המזערית על חינוך. גם אנחנו הגענו לכאן היום כדי לדרוש השקעה במעונות יום ולא בהתנחלויות, השקעה בעוד מקלטים לנשים מוכות וקצבת מחיה לנפגעות אלימות ולא בעוד צוללות מגרמניה. כאשר הממשלה ממשיכה ללבות את הסכסוך הלאומי, את הכיבוש, את המלחמות, אנחנו הראשונות להיפגע. מדיניות ניהול הסכסוך שמבטיחה חזון של הנצח נחיה לחרב, חזון של מעגל דמים ומציאות של פחד בלתי פוסק, לא רק מטפחת גזענות,
יהדות ודיכוי של ערביות וערבים. היא גם מייצרת חברה מיליטריסטית, ספרטה מודרנית שמדירה נשים וחוסמת את ההתקדמות שלנו בכלכלה, בפוליטיקה, בכל תחומי החיים. נשים וילדות הן הראשונות להיפגע ממדיניות האנישה הקולקטיבית בשטחים הכבושים, כמו הרס בתים והרס תשתיות. כאשר הממשלה קוראת לאזרחים היהודים לשאת יותר נשק, נשים, יהודיות וערביות, הן הראשונות להיפגע מהנשק הזה, במיוחד על ידי בני משפחה. המציאות האלימה והבלתי שוויונית שאנחנו חיות בה מראה שאנחנו צריכות להמשיך את המורשת המפוארת של מאבקי נשים למען חופש ושוויון, להיאבק למען התארגנות של עובדים ועובדות בכל מקום עבודה, התארגנות שתמנע פערים בשכר ואפליה בקידום, כי החוק פשוט לא מספיק. רק באמצעות התארגנות בקמפוסים, בבתי הספר ובמקומות העבודה נוכל גם לדרוש שאת הממונות על אכיפת החוק נגד הטרדה מינית אנחנו נבחר, ולא הבוס, לא המנהל, לא הדיקן, כך שהממונות האלה יהיו מחויבות אלינו. אנחנו לא צריכות להסתפק בשוויון בשכר עם גברים עובדים שמרוששים רק קצת פחות מאיתנו, אלא להתארגן ביחד ולדרוש חלוקה מחודשת של העושר בחברה, כך שרובו יגיע למי שמייצר אותו, כלומר אלינו, לעובדות ולעובדים. אנחנו צריכות וצריכים לדרוש שהעושר העצום הקיים בחברה ונמצא בידי מעטים ינוצל גם לטובת שיקום מערכות הרווחה כמו חינוך ובריאות, שהעובדות בהן הן ברובה נשים והכרסום בהן מגדיל את ההוצאות היומיומיות של משפחות. כל הישג שנשים השיגו לאורך ההיסטוריה הושג באמצעות מאבק. סולידריות והתארגנות משותפת הם הכלים שלנו. באותה צורה אנחנו צריכות להרחיב את המאבק. אנחנו צריכות לדאוג שיהיו עוד הרבה מאוד אנשים שיאבקו למען זכויות נשים, לפנות לשותפים והשותפות הטבעיים שלנו שנאבקים לחופש ושוויון. אם אלו הגברים והנשים הפלסטינים שנאבקים בכיבוש ובדיכוי, יוצאי אתיופיה שנאבקים באלימות משטרתית ובאפליה הממוסדת, ואם אלו ועדי העובדות והעובדים שלרוב מהווים את קו החזית במאבק נגד ההוני והגזל של האנשים העובדות והאנשים העובדים. אני קוראת לכולכן ולכולכם להצטרף אלינו במאבק למען חברה סוציאליסטית ודמוקרטית שתבטיח לנשים ולגברים חופש מכל צורות הדיכוי והניצול.